שלום כולם, היום אני אלמד אתכם איך לבטל את זה. נכון שאתם לוחצים על קישור כלשהו בווינדוס 10, זה פשוט שולח אתכם למייקרוסופט אדג' ואתם לא רוצים, אתם לא אוהבים את מייקרוסופט אדג'. אז היום אני אלמד אתכם איך לבטל את זה. אתם לוחצים על התחיל של ווינדוס, הגדרות, אני מזכיר המחשב שלי זה באנגלית, אבל הכי קל פשוט ללחוץ על זה על הגדרות התצוגה, ופה אתם הולכים לפה, חכו קצת אקואלי, אוקיי, עכשיו פה אתם רואים, כשאתם לוחצים על דפדפן כלשהו, על קישור כלשהו ומשהו, זה ישלח אתכם למייקרוסופט אדג'. אתם לוחצים על זה, וזה נותן לכם רשימה של כל הדפדפנים שיש. עכשיו בואו נבחר את גוגל כרום. חכו. זה קצת אקואלי, מצטער. אוקיי, אז עכשיו כשאני אלחץ על קישור, זה יביא אותי לגוגל כרום. אז תודה רבה שצפיתם במדריך הקצר הזה. אני מבטיח שנעשה עוד הרבה מדריכים בקרוב, ויאללה ביי.